there. מה נשמע? עמוד, באת להגיד שהכרתי אותך, היית לא רחוק מגילי היום. מאז אני הזדקנתי ואתה רק משתבח עם השני. היה לי כיף לעבוד איתך, מאוד נהניתי מכל רגע. ללא ספק, איש הוועד הכי מסוכס בארץ, שאיכשהו כל הסטאג'ריות הכי יפות היו מגיעות אליו לעשות סטאז' והכי מכוערים היו מגיעים לאלי קבלה. לא לחינם, הוא זכה בכל הסטאג'ריות היפות והשאיר לי את הסטאג'רים היפים. אתה יודע שהתקופה שעשיתי אצלך את הסטאז' בבנק הייתה התקופה הכי כיפית מבחינתי בבנק. אתה עושה חיים, תאמין לי. הכרנו לפני כ4 עשורים, עשינו חיים, אם זה במילואים ואם אחרי המילואים. ולא לשכוח שתמיד לימדת אותי בכיכר מסריק שאפשר תמיד לשים דברים לבנים. 60 שנה לא הולכים ברגל. ילדים, נכדים, משפחה מדהימה, ואתה בראש הדגל. מוביל אותם באש ובמים. רק בסבון לפני יש לשטוף את הגפיים, כי ניקיון עמוס לא יבוא משילוב ידיים. עמוס, אין ספק שאתה אחד הצעירים אם לא במשך כל שנות חברותנו למדתי להכיר אדם מיוחד במינו, שמפיץ אור לסביבה שבה הוא נמצא. Now I'm a gangster Amos, just like you. Now, I take that off, I put this hat on. This is the shared memory, Amos. I love the time with you and Aliza. אני פשוט נזכרת בימים הטובים שהיינו יחד בסניף הדר, החוויה עם מאיר ברזילי, שרדף אחרינו למטבח כדי לראות שלא לקחנו עגבנייה אחת מיותרת. אתה ההוכחה שאפשר להוביל שבט בשקט, ולהשרות עדינות תבולה בסבלנות, תמשיך לאהוב את החיים ולנגן את ההמשך בהמון תווים. תווים מיוחדים ומעניינים, מלאים במנגינות וצלילים, צלילים שבהם תצלול לתרבויות חדשות, טיולים יפים מלאים מבנים ועתיקות. 25 שנה בסניף כיכר מסריק, ככה נראינו בערך כשהתחלנו היכרות שהיא היום בת כמעט 40 שנה. במשך שנים אנחנו נהנים וסובלים ביחד את האחיות למשפחת חי. בהלם מהמספר, אני לא מאמין שאני אומר את המספר הזה 60, אבל הצלחת לשרוד ובגדול, כל הכבוד. מזל טוב למרקל הגדול, מהיום אתה כבר בן 60, זה לא צחוק, עוד 60 שנה לחיות, הרבה בריאות, בשורות טובות ונכדות. אין ספק שאני מתגעגע לערבים שלנו ביום חמישי שהיינו יוצאים לשתות בירה, למרות שאחרי בירה אחת אני, ציון וגידי היינו נשארים מתוסכלים ואתה היית כבר כולך מבסוט באיזו אטמוספירה אחרת. איך השנים עברו, אבל אתה תמיד תהיה בעינינו ריצ'רד החתיך. כמה שנים אנחנו מכירים, כמה חוויות צברנו ביחד, איזה כיף. ואם אני יכולה לסכם עד היום, אנחנו במצב של ווין ווין. אתה זכית באחותי המופלאה, הנהדרת, עליזה, חי, מרקל, ואנחנו זכינו בך. שלום אבא, זה לאחל לך יום הולדת שמח, עד 120. רציתי להגיד לך תודה על הדאגה שאתה דואג לי כל יום, ושיהיה לך רק טוב. עמוס היקר, המון המון מזל טוב עד 120. מה אפשר לאחל לבן אדם שיש לו הכל? גם יופי, חוכמה, אישה יפהפייה, ילדים מדהימים, עבודה טובה ועוד ועוד ועוד. אושר, בריאות, נחת מכולם. תמשיך לשמור על עצמך, תהנה, תרווה נחת מהמשפחה ומכל חבריך. מאחלת לך שתמשיך לעשות חיים, לצאת לבלות, תמשיך להיות צעיר באופייך. Hello, anybody home? עד 120, אושר, כושר, בריאות. ושיהיה לך רק טוב. אתה זוכר אותי עוד? מזל טוב, אושר ובריאות. I love Aliza, I love Asaf, I love Sapir, I love Chaim. Amos, I love you. לך עוד המון המון שנים מאושרות ומלאות באהבה עם עליזה וכל המשפחה. עד 120 שנות אושר ואהבה ובריאות. אני מאחלת לך שתמיד תחייך אל העולם ושהעולם יחייך אליך בחזרה. שיהיו לך עוד 60 שנה כמו ה-60 שנה הראשונות. עמוס, אני לא אחפור, אני יודע, אני אעשה את זה קצר, כל המשפחה שלנו חופרת ועושה את זה טוב. שרק תמשיך לחייך. ברכות לגיל 60, זה לא גיל פשוט, רק בריאות והרבה נחת מהמשפחה, ממני ומהנכדות המתוקות שלי.
מזל טוב! עד 120! המון המון מזל טוב. אני מאחל לך אושר, שמחת חיים, בריאות. שתמשיך לגדל דורות שלמים על המשפט האגדי שלך לטחון אבנים למים. וואלה, בגילך טחנתי אבנים למים. שיהיה לך הרבה מזל טוב עם כל המשפחה הנהדרת שלך. תמיד תהיה בעל החיוך שמסמן שהחיים אצלך רק מתחילים. שתהיה לך יום הולדת שמח, הרבה בריאות ואהבה, אוהבים ומעריכים. שיהיה לך רק הרבה טוב ובריאות, ושנמשיך לצחוק כל פעם מחדש מאותן בדיחות. שתמשיך לצחוק ולשמוח, שתמשיך לתמוך ולחבק כשצריך, כי אתה יודע לעשות את זה מצוין. אוהבת אותך המון, העשייה האיכותית. שתרגיש צעיר לנצח. בהצלחה. אוהבים אותך עד 120. מזל טוב! מזל טוב. שישמור אותך האל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב, תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור, למצוא את האמת תוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, תשחק את המשחק, תישאר צעיר לנצח. לה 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 לה, שתישאר צעיר לנצח. שיהיו ידיך עסוקות וצעדיך מהירים, שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה וישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 לה, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח, שתישאר צעיר לנצח, שתישאר צעיר לנצח.